פרשת תצווה פותחת בבגדי הכהונה, שמונת הבגדים של אהרון הכהן, ובראשם החושן. איזה בגד, אודם, פדדה, ברקת, נופך, ספיר, יהלום. איזה קטע זה, רשימת שמות מהגן של הבת שלי. בדיוק אותם שמות. מה, פדדה? פדדה, איזה ילדה מעצבנת, הפדדה הזאת. ותרשיש? השם של הגננת. אה, באמת? ומשוהם? הגן בשוהם. אני נורא מתחברת לפרשה הזאת. ועל האבנים האלה חרוטים שמות בני ישראל. אבל באבנים האלה יש משהו עמוק, גדול, סמלי יותר. החושן. תעשו עם זה משהו. I'm honored to stand here today before you. מדינת ישראל לא תעמוד מנגד. בזמן ש... מנגד. מדינת ישראל לא תעמוד מנגד. תקרא למשפחתון. משפחתון. כן. מיד, אדוני. מנגד. מנגד. כן. מי זה? אני אומר מנגד. אני לא אוהב את זה. זה, איך אני פה, זה כל הפתיחה שלי. אני חושב שבפתיחה אתה צריך להיות אמורפי. אמורפי. אמורפי מרופל. מרופל ויחד עם זה קונקרטי. שאנשים יבינו בדיוק על מה אתה מדבר. חצר לב. אתה מנגד, בסדר. ומה שאמרנו, ההתייחסות שלי לאיראנים בפסקה השנייה. אתה חייב להיות חזיתי כאן, מכיוון שיודעים שאתה הולך לדקוף. חזיתי. אתה הולך לפעול. חזיתית באופן... עקיף. עקיף. זאת אומרת, דיפלומטי. אוקיי, דיפלומטי בסדר. דיפלומטי, ראש הממשלה, 4 דקות לשידור. 4 דקות, הבנתי. בסדר, האירופאים, אני לא רוצה לבוא באמירה... אתה מדבר בגובה העיניים. כחבר, כשווה לשווים. בדיוק, ראש הממשלה. בגובה העיניים וקצת מעל. קצת מעל? קצת מעל. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? אני אומר דווקא שהמראה הבהיר נותן לוק יותר אירופאי וזה יותר... אני חושב שצריך להוסיף אדום, דווקא אדום, ים תיכוני, עם חיות. על מה אתם מדברים? אני מדבר על הנאום. אנחנו ב3 דקות לשידור. 3 דקות, 3 דקות. איך אני מתייחס לכל המצב? אתה פונה אל ההיגיון של האנשים. אתה הולך אליהם ברגש. ישר, אבל ישר ללב. רגשי, אז נציין את זה רגשי. אל תוך השכל של אנשים, היגיון, צריכים לסיים. לא הבנתי, אני חטפתי, חטפתי את זה. לא, חטפתי את זה, ואני חייב להבין את זה. עכשיו, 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 ממש לפלס את הבן דיפלומטי. חצי דקה, אדוני. ישר ללב, אני עושה את זה, אני עושה את זה כל אחד עם מזויין. תודה רבה, איתן. זה לא אמורפי. זה לא מספיק אמורפי. הקטע הזה, אני אומר מפורש שזה לא אמורפי. נגמר הזה, אני... בפסקה הזאת צריך לחתוך. איפה זה? זה, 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 זה הרגש, אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. זה שוב מנגד. אין לי נאום. אין לי נאום. אין לי נאום. נגמר הנאום. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. Mr. Chairman, men and women of this House, I'm honored to stand here today. אני גאה לעמוד כאן היום בשם אזרחי ישראל. החושן תמיד נמצא על החזה של אהרון הכהן. לכל מקום שהוא הולך זה מזכיר לו שהוא לא אדם עצמאי. הוא מייצג את כל עם ישראל. רק אתה כל הזמן לבוש שחור, שחור, שחור. מה זה? זה הבגדים של התיאטרון, מה אתה רוצה? זה מייצג.